צהריים טובים רבותיי, מוצאי פורים. אנחנו היום השיעור מוקדש להצלחה בין בגשמיות ובין רוחניות של משפחת סטנק, גרי ורות. אנחנו נמצאים בסימן כ"ט סעיף ו. סימן כ"ט סעיף ו עוסק בדין אישה שהבעל בה רוצה לקדש אותה, הוא רוצה לתת לה $100, 100 מנה, אלא מה? כשהוא מתחפש, מתחיל לחפש בכיסים, הוא רואה שחסרים לו, אין לו. אז מה הוא רוצה לעשות? אומר לה, תשמעי, יש לי טבעת פה, טבעת מאוד מאוד יקרה, זה לא בשבילך, זה טבעת שאני חייב אותה לעניין אחר, אבל אני אשאיר לך את הטבעת בתור משכון על המנה שאני רוצה לתת לך. משכון, אני מזכיר לכולם, מה המניין של משכון? הכוונה היא, בן אדם יש לו חוב, הוא חייב לחברו 1,000 שקל. עכשיו, חברו לא סומך עליו שיחזיר את ה-1,000 שקל. אז מה עושים? משאירים משכון, דהיינו משאירים חפץ שיש לו ערך, לפחות של 1,000 שקל. ואז, אם הלווה לא יפרע את החוב, אז המלווה יהיה רשאי לפרוע את החוב מהמשכון. אז גם פה בעצם הוא אומר לה, תשמעי, אני רוצה לתת לך מנה, אז תקחי את זה כמשכון. הנושא הזה נידון בגמרא בקידושין דף ח', והגמרא אומרת, מנה אין כאן, משכון אין כאן. דהיינו, פה זה לא תופס. לא תופס. פה לתת משכון על ה-100 שקל שהוא רוצה לתת לה לקדש אותה, זה לא תופס. והשאלה היא, למה זה לא תופס? מה הבעיה? אומרת הגמרא, מנה אין כאן, משכון אין כאן. טוב, מה באמת הסיבה? נחלקו בזה הראשונים. התוספות, הראש ועוד כמה ראשונים מבינים שמה הפירוש מנה אין כאן, משכון אין כאן. הפירוש הוא כזה, משכון, מה זה משכון? זה בעצם ערב לחוב. דהיינו, אני חייב לחברי 100 שקל, למה? כי הוא הלווה לי 100 שקל. ואני צריך להביא ביטחונות, להביא ערב על ה-100 שקל האלה. אז מה אני מביא? מביא משכון כדי להיות ערב על החוב. אומרים תוספות, זה נכון כשיש חוב, אז אתה מביא ערב על החוב. אבל אם אין עדיין חוב, אז על מה אתה מביא ערב? אם מנה אין כאן, כלומר אם אין פה חוב של מנה, אז גם משכון אין כאן, אז גם ערב אין כאן, שהרי אם אין לווה גם אין ערב. לכן אומרים תוספות, למה זה לא מועיל פה? כי הוא לא חייב לה כלום. הוא בא ואומר לה, אני רוצה לקדש אותה במנה, קחי משכון. נכון, אבל אין פה חוב, אז מה משכון על מה? אז אין פה חוב, גם אין פה משכון. יוצא לפי תוספות שאם באמת יש חוב אז אין בעיה, המשכון יהיה קידושין. הוא יחשב לקידושין, זה יהיה תקף. למה זה לא חוב אבל? אין פה חוב. למה? כי אין פה חוב. אבל הוא מתחייב להביא למשכון. לא, הוא לא התחייב עדיין, הוא אמר לה אני רוצה לתת לך והוא נותן לה משכון על המאה שקל, אבל אין פה חוב. למה? הוא מתחייב לתת לה. לא, אז הוא לא אמר שהוא מתחייב לתת לה. וחוץ מזה אתה לא יכול להתחייב בדיבור. אי אפשר להתחייב בדיבור. באיזה מצב זה כן יוכל להיות? או, באיזה מצב זה כן יוכל להיות? למשל, הוא נותן לה את המשכון, אבל הוא אומר לה, תשמעי, המשכון שאני נותן לך עכשיו, אני אומר לך שזה יהיה מעשה קניין, על מה? על זה שאני חייב לך 100 שקל, כן, אני חייב לך מנה, וזה גם יהיה משכון על ה-100 מנה שאני חייב לך. כלומר, במקרה שעל ידי המשכון, לא רק שהוא נותן את זה למשכון, אלא הוא גם מתחייב על הסכום. אם הוא מתחייב על הסכום, אז יש פה חוב של 100 שקל. אחרי שיש פה חוב של 100 שקל, משכון יכול להיות משכון על החוב של 100 שקל. ובמקרה כזה, זה נחשב לקידושין. לא הבנתי. אני חוזר. אני כדי להתחייב, צריך להבין את זה גם כן. כדי להתחייב צריך מעשה קניין. אי אפשר להתחייב בדיבור. כך לכל הפחות שתי תוספות. אי אפשר להתחייב בדיבור.
אז צריך מעשה קניין שלידו אדם מתחייב. איך הוא מתחייב? אז הוא אומר, הלך, קחי את החפץ הזה, וכשתקחי את החפץ הזה, זה יהיה מעשה קניין. כלומר, תקחי את החפץ בתור מעשה קניין. על מה? על זה שאני חייב מלא. עכשיו הוא בעצם, מה קרה עכשיו ברגע הזה? הוא התחייב. הוא התחייב מלא. ובאותו רגע הוא אומר, והחפץ הזה הוא משכון על החיוב הזה. בכינון חליפין? לא. זה כאילו המחליף את החפץ הזה. בבת אחת זה משכון, זה התחייבות ומשכון. באיזה קניין זה? בקניין משיכה, שהיה משכון. אבל מה, הוא מושך את חפץ ואז עוברים זכויות? ואז עוברים בעצם שני דברים, גם הוא מתחייב 100 שקל, וגם החפץ עובר להיות משכון על 100 שקל הזה. באותה מידה, הוא יכול לכתוב, אני מתחייב לך 100 שקל, שטר, ואז הוא נותן משכון על החיוב, לא, השטר הוא לא שווה כלום. אז הוא כותב, אני חייב לך 100 שקל, הוא כותב את זה בשטר. עכשיו יש פה התחייבות תקפה, אבל ההתחייבות הזאת היא לא יכולה לקדש. איך הוא מקדש? הוא נותן למשכון, הוא אומר לה, המשכון הזה, זה משכון על מה? על החיוב שיש לי עלייך. מה זה קידוש השטר? ואז היא מתקדשת בחפץ הזה. קידוש השטר זה לא זה. קידוש השטר זה אומר לה, הרי את מקודשת לי בשטר זה, כדת משה וישראל. פה זה בכסף, איזשהו... פה הוא מתחייב 100 שקל בהתחייבות בשטר, ואז הוא נותן משכון על ההתחייבות. לפי השלטי גיבורים, גם בלי לתת משכון, נכון? רק זה שהוא מתחייב עם השטר, הוא כבר יכול לקדש אותה ככה בלי משכון. שהיא יכולה לגבות את זה כל זמן, זה כאילו... זה עוד דיון, בסדר. זה כבר, זה קידושין במלווה שלו, בשטר, אני לא דן בזה עכשיו. אני דן עכשיו מה שאנחנו דנים פה במשכונות. בסדר? הדין של קידושין במלווה, זה הכל נמצא בסימן כ"ח באריכות. עכשיו אנחנו עושים פה בדיני משכון. אז, זה שיטת ה... אבא של תוספות, כאילו איך לפי תוספות כן היה אפשר לקדש על ידי משכון? פשוט לייצר חוב לפני כן. חוב קיים? אני מייצר חוב, ואז אחרי שייצרתי חוב, המשכון יהיה ערב על החוב, ואני מקדש אותה במשכון. עכשיו שימו לב, זה אומר באופן עקרוני שתוספות מביא, אישה תופסת במשכון והוא משכון, החפץ הזה נחשב כשלה בקניין גמור. כלומר, השיבוד שיש לה על המשכון נחשב אצלה כקניין גמור. וזה מספיק כדי לקדש אותה. אף על פי שבאופן עקרוני יבוא הבעל עוד חודש, ייתן לה את ה-100 שקל, הוא יקבל בחזרה את המשכון. זה לא משנה לתוספות, זה לא משנה לתוספות, גם חפץ כזה, הוא בעצם יכול לפעול פעולת קידושין. זה נחשב קנוי לאישה, והאישה מתקדשת על ידו. זו שיטת הרב"ד גם? לא. זו שיטת, סליחה, גם הרב"ד חושב שזה ככה, כן. הראש, התוספות הרב"ד, כן. ברור? פה זה נקרא שם... ברור לא. כן. רגע רב, אני רוצה להבין, הוא מקדש אותה במשכון זה נקרא? מקדש אותה במשכון. במשכון או בחוב הזה? במשכון הוא מקדש אותה. הוא נותן לה, הוא לא מקדש בחוב. הוא מקדש אותה במשכון. אבל המשכון זה אצלה רק בינתיים. נכון, לכן זה מה שאני מרגיש. גם המשכון זה לא מה שמעניין אותה, כי אם אני נותן חוב. לא. אבל נכון שקנו את החוב. המשכון זה הקרב, אני מלאנו את החוב בעצם. כאילו, למה אני לא מבין? לכן הדגשתי, לפי תוספות, היות ויש פה משכון גמור, המשכון כפי כדת וכדין, ומשכון זה חפץ שהוא קנוי לזמן. הוא קנוי לזמן, עד שיבוא ויעזור וישלם. היות והוא קנוי לזמן, הוא פועל פעולת קידושים גמורים. זהו, זה שיטת התוספות. בסדר? זה שיטת התוספות. הבעל חוב קונה את המשכון, יש פה קניין גמור, הגמרא אומרת, מניין לבעל חוב שקונה משכון, שנאמר,
ולך תהיה צדקה. אם אין לו שלא צדקה מיניים, כלומר, התורה מחייבת להחזיר את הסמלה שנלקחה למשכון לעני, אומרת הגמרא, למה זה נקרא צדקה? סימן שזה שלך, והתורה מבקשת ממך לעשות חסד. אם זה לא היה שלך, זה לא נקרא חסד. על כל פנים, הבעל חוב קונה את המשכון, הוא שלו. רק מה שמפריע לו לתוספות זה מה? שאין פה לכאורה משכון בכלל. כי אם אין פה חוב, אז אין פה משכון. אומר תוספות, אם היה פה חוב קודם, אז יש פה משכון. זה שיטת התוספות. שיטת הרמב"ן והרשב"א הם מבינים אחרת לגמרי. הם אומרים, לא נכון. בן אדם נותן משכון, אין שום בעיה. מהרגע שהוא נותן משכון, בעצם הכוונה, אני מתחייב לך מנה וזה המשכון. לא צריך להגיד, אני מתחייב לך מנה וזה, אני לא צריך להגיד כלום. כך משכון, אוטומטית זאת הכוונה. שאדם משתעבד על ידי המשכון. זה הכוונה. משכון תופס. אבל, הרמב"ן אומר, נכון, זה משכון גמור, מה שאתה לא רוצה, אבל זה לא מועיל לקידושין. לעולם זה לא מועיל לקידושין. לעולם משכון כדין וכדת לא מועיל לקידושין. ולכן, אפילו אם היה חוב קודם, והוא בא ואומר, הנה, זה משכון על החוב הקודם, זה לא מקדש. למה? אומרים הרמב"ן, זה אגיד גבי. היות וסוף סוף, יש לו יכולת לבוא ולמשוך את המשכון בחזרה על ידי תשלום החוב, אז הכסף הזה הוא עדיין קשור אליו. וכסף שעדיין קשור אליך, זה לא נקרא כסף לעניין קניין כסף. לא הבנתי איך הם מסבירים את הגמרא, מנה... כן, זהו, איך הם מסבירים את הגמרא? לפי הרמב"ן, הכוונה היא... מה זה מנה אין כאן משכון? מנה אין כאן משכון. אין כאן, טוב, לפי הרמב"ן, הביטוי, הכוונה היא כזאת ש... באופן כללי, כן, אם, שנייה, לפי הרמב"ן, הפירוש, כן, הם אומרים, מנה אין כאן, משכון אין כאן, כלומר, לא מדובר פה בדיני הלוואה. כלומר, כמו לא דובים ולא יער, זה הכוונה של הביטוי. לא היות ואין פה מנה, אז אין פה משכון. אלא הכוונה, מנה אין כאן, משכון אין כאן. לא דובים ולא יער, לא מתחיל הדיבור, למה? כי אנחנו לא עוסקים פה בדיני הלוואה, אלא בדיני קידושין. זה לא קשור לנושא בכלל. זה הכוונה של הביטוי. משכון יש, כן, אבל זה לא לקידושין. האמת היא, אפשר לעשות משכון, יש פה מה שאתה לא רוצה, אבל זה לא מועיל פה. זה לא קשור לנושא. למה לא להגיד שזה דומה לקניין חליפין בכלל? כי לכאורה, במתנה שעל מנת להחזיר, חששנו לקניין חליפין. למה כאן חוששים? כי זה לא בדיוק ככה, כי פה זה עם תנאי. זה עם תנאי שאם תשלם, אתה תוכל לקבל. זה לא קניין חליפין שופן בסיסי, אתה חייב להחזיר. בקניין חליפין אתה חייב להחזיר. לכן זה לא דומה לקניין חליפין. אבל לפי הרמב"ן, בעצם זה... גם כשזה אצלך, זה לא נקרא אצלך, כי אתה חייב להחזיר, כי אתה חייב להחזיר את זה אפילו על התנאי הזה. ואני קראתי עכשיו שהכסף הזה הוא לא כסף שניתן בצורה גמורה. בסדר? אז עכשיו, יוצא שלפי הרמב"ן והרמב"ן, אם הבעל יגיד, אני חייב לך מנה בשטר, הוא כותב שטר, ואז נותן משכון, מה יהיה הדין? לא מועיל. לא מועיל. לא מועיל. זה היה הרמב"ן והרשב"א. כן. טוב, השולחן ערוך פסק, אמר לה את קדשי בדינר ונתן לה משכון, אי שייתן לה דינר, אינה מקודשת. זה בעצם הדין של הגמרא. אין בזה שום דיון. החקת מחוקק והבית שמואל כתבו שאם הוא נתן משכון, ואמר לה, קני משכון זה שאני חייב לך 100 שקל ותתקדשי בו, זה בעצם יהיה תלוי במה? מחלוקת התוספות והרמב"ן, אומרים, ראוי לחוש לשיטת התוספות. ואם כן, היא תהיה מבחינתנו
ספק מקודש. לא מי מרן פסק? מרן לא הכריע בדבר. הוא פסק את דין הגמרא. בלי הנפקא מינה שבראשונים. עכשיו הרמ"א כותב שאם נתן לה שטר על הדינה, אז זה לא קידושים. למה? מה? אז בפשטות, מה הסיבה? מה הסיבה? אז לכאורה, זה היא השיטה של הרמב"ן והרשב"א, שבעצם גם כשיש פה התחייבות ומשכון והכל גמור, זה לא מועיל. למה? כי אני אומר שזה עדיין אגיד. אז זה עדיין אגיד גבי. אבל לא מדובר פה על משכון בכלל. מה? לא. תראה, זה יהיה פשוט. אם זה בלי משכון בכלל, הוא רק נותן לה שטר של 100 שקל, שטר של 100 שקל, אז עדיין באמת הוא נתן לה אפילו לא כלום. כי היא לא קיבלה שום כסף ביד. אז אני מבין שהוא אומר כל שכן, לא? כן, אבל זה... לעומת השיט לגיבוש. מה? לא, אם זה... אם משכון, מה זה כל שכן שאינה מקודשת? אז הכוונה היא, ככה בכל אופן הבין הגר"א ועוד, שהכוונה היא פה שכל שכן, אם יש, שהדין הוא נכון גם אם יש שטר ומשכון. בסדר, אבל הנה חינמי, גם בלי משכון, אז זה לא כל שכן. גם בלי משכון, הנה זה ברור שבלי משכון זה לא מועיל. בלי משכון זה לא מועיל בכלל. בסדר? בלי משכון זה לא מועיל בכלל. עכשיו, עוד מוסיף הרמ"א דין, שאומר לה, אם הוא נותן לך משכון, הוא אומר לה, קני בגוף המשכון. קני בגוף המשכון. אז מה הדין בזה? אומר הרמ"א שהיא מקודשת. מה המקור שלו? זה לא משכון, אז אם הוא אומר, קני בגוף המשכון, הוא אומר לזה. מה המקור שלו? זה רבנו ירוחם. אז... השאלה מה הכוונה? אז אם הכוונה שלו זה לא משכון בכלל, אלא יש לך חפץ שהוא שלך, וכל החפץ שהוא שלך, אז אין דיון, זה לא נקרא משכון בכלל. אלא הכוונה היא, למשל, תראה, יש פה משכון ששווה 1,000 שקל. אני מקנה לך מתוך האלף שקל הזה, כן? 100 שקל שיהיו שלך. אז מה יהיה? אז רבנו ירוחם אומר זה... זה מועיל. אה, ואחר כך הוא ישלם לה 100 שקל ויקח חזרת המשכון. אז לכאורה, אבל הוא יכול לחזור בכלל לקחת חזרת את כל המשכון. כן. אז זה בדיוק. אז הרמב"ם ירוחם אומר זה מועיל. אבל אחרי כן מחוקק והבית שמואל אומרים לא, זה לא מועיל לשיטת הרמב"ן ודיימה. למה? לא, לא תוספות, הרמב"ן. למה? כי סוף סוף את החפץ היא חייבת להחזיר. ושוב, אין פה כסף שניתן לה בצורה... חלוטה. אלא זה כסף שעדיין הוא קשור אליו. יש לו דרך למשוך את הדבר הזה אליו. כן, וכן ניגשו אגרא והגאון ביבור פרנקל. עכשיו, יש עוד דיון שמופיע פה ברבע האחרונים. זה כסף שניתן לעקל. אני אסביר. התוספות על הסוגיה הם אמרו, דע לך, יש אופציה שהמשכון הוא באמת, יש עוד אופציה. יש אופציה להגיד, זה משכון. ויש עוד אופציה. להגיד, הנה, קח את החפץ הזה, קח את הספר הזה, ואתה לא תחזיר לי את החפץ כל עוד שלא אביא לך 100 שקל. אתה לא תחזיר לי את החפץ כל עוד שלא אביא לך 100 שקל. אומרים התוספות, זה תופס. זה תופס. התנאי הזה הוא תנאי ברור, גמור, אין שום בעיה עם התנאי הזה. אומר החיגן מחוקק, וזה תופס, סליחה, אומר התוספות, גם אם אין עדיין חוב. כלומר, אמרנו שלפי תוספות אין מושג של משכון אם אין
חוב. חוב. למה? כי משכון זה בעצם ערב על החוב. אומרים תוספות, אבל גם אם אין חוב יש עוד אופציה, יש אופציה אחרת. מה האופציה? תגיד, קח את הספר הזה, לא בתור משכון, אלא תיקח אותו, ואל תחזיר לי אותו כל עוד שלא אביא לך 100 שקל. זה תופס. כי לא אמרתי שזה משכון, זה לא ערב על חוב. אומר אחי עד מחוקק, אז זה גם יועיל לעניין קידושין. אומר הבית שמואל, לא נכון. במקרה כזה, האישה לעולם לא קנתה שום דבר. היא לא קיבלה ביד שום דבר. הוא לא נתן לה כלום. מה שהוא נתן לה זה מה? זה הזכות לעכב את החפץ כל עוד שלא יביא לה 100 שקל. אבל הוא לא הקנה לה את החפץ. הוא רק אמר לה, את החפץ הזה תשמרי אצלך, ואת רשאית לעכב אותו אצלך כל עוד שלא יביא לך 100 שקל. אבל את החפץ הוא הקנה לה? לא הקנה לה בכלל. אז אפילו קניין משכון אין כאן. אז אין פה כלום. מה יש לה? זכות לעכב את החפץ. לכן אומר הבית שמואל, אבל מי שלשתת התוספות זה מועיל במקרה כזה. זה לא נגיד בזה מה נן כאן משכון כאן, אלא אומרים, הוא יכולה להחזיק את החפץ. אבל זה עדיין לא יועיל לעניין קידושין. כי סוף סוף, הוא לא נתן לה שום דבר. בשלמה, כשיש חוב ויש משכון, אז את המשכון היא קונה, המשכון הוא שלה. בינתיים, אבל הוא שלה. אבל כשאני אומר לה, את יכולה להקל קודות שלו, זה להביא לך 100 שקל. אז זה לא שהמשכון הוא שלה, זה לא שהחפץ הוא שלה. אלא יש לה, היא בעצם שומרת על החפץ, ויש לה זכות להקל את החפץ אצלה, קודות שלו להביא את ה-100 שקל. לכן אומר הבית שמואל, במקרה כזה זה ודאי לא יועיל לעניין קידושין. אז זה 100 שקל זה בגדר מתנה, מה? לא, אז כשהוא יביא 100 שקל, הוא יוכל לקדש אותה לידי על 100 שקל. אבל עכשיו לא. אבל עכשיו הוא לא יכול לקדש אותה. אוקיי. גם לפי החלטת מחוקק שזה יועיל, זאת אומרת, זה יועיל לשיטת התוספות, אבל בכל זאת... זה יועיל לשיטת התוספות, כן. ודאי, עדיין זה יגיד גם וכו', כן. אבל הבית שמואל אומר, אפילו לשיטת התוספות זה לא מועיל. הרב, למה לא אומרים לשיטת התוספות שיכול להיות פה ש... יחששו שאישה נקנית בחליפין, כי זה היא לוקחת ומחדירה את זה. אז זה סגיב שאל לפני כן, למה זה לא דומה לחליפין לשיטת התוספות? והתשובה היא שחליפין, המצב הוא תן תחזיר מיד, וזה מובנה בחוק. זאת אומרת, אתה חייב להחזיר בחליפין. כן? בעוד שפה אתה לא חייב להחזיר, כי ייתכן שהמלווה יגיד בסוף, הלווה יגיד בסוף, אתה יודע מה? תעזוב, אני לא אביא את הכסף. ואז המשכון יישאר ביד ה... מלווה. נכון? הרי מה זה משכון אמרנו? אם אתה לא תשלם, אז אני אגבה את חובי ממה? מהמשכון. מכאן. נמצא שיש אפשרות שמה? שזה לא יחזור ללווה. לכן זה לא דומה לחליפין. כי חליפין זה מובנה, שאתה מחזיר וחוזר. פה זה לא מובנה. פה בעצם באמת יש לו קניין בדבר. יש לו קניין בדבר הזה. בסדר? זה סעיף וזה סעיף ו. עכשיו אנחנו עוברים לסעיף ז. סעיף ז מדובר במצב ששוב האיש רוצה לקדש אותה בסכום גבוה או שהיא רוצה. היא אומרת, אני לא מוכנה להתקדש לך אם לא תיתן לי 100 שקלים חדשים. טוב, הבעל אומר, בסדר, תן לך 100 שקלים חדשים. אלא מה? כשהוא בודק מה יש לו בכיסים, אין לו אלא שקל. אז מה עושה? אז אומרת הגמרא בקידושין דף חף, שאם הוא אמר לה, איקד שלי במנה. והוא נתן לה שקל ביד. שקל. אז אומרת הגמרא, רבי אלעזר אומר שהיא מקודשת. מיד. כי בעצם, איך אנחנו נפרש את המציאות שיש פה? הפירוש של המציאות יהיה כזה. תקבלי שקל כדי להתקדש
עכשיו, ושאר הכסף הוא חוב עליי. אני חייב לך אותו. אבל זה בעצם סוג של... זה תנאי. כשאני אשלים את כל המאה שקל, תהיה מקודשת. אבל, הקידושים חלים עכשיו. מה זאת אומרת, אבל? אני אסביר מה נפקא מינה. הנפקא מינה היא כזאת, בעצם קניין הקידושין מתי הוא נעשה? באותו רגע. עכשיו, יש תנאי שמה צריך לשלם 100 שקל. הנפקא מינה בזה היא כזאת, שהאישה מהרגע שהיא קיבלה את השקל לא יכולה לחזור בה, כי הקידושין כבר חלו. כמובן, כל עוד שהוא לא ישלם את ה... כל עוד שהוא לא ישלים את התנאי שלו, עדיין לא ייגמרו הקידושין. מה דווקא מנה? שהיא לא גימ... לא יודע, היא יכולה להתקדש עכשיו. היא לא יכולה להתקדש למישהו אחר. למה לא? היא לא מקודשת. היא מקודשת. לא? היא לא מקודשת. אמרת שישלים את המאה. תנאי זה עניין חיצוני. כלומר, תנאי, המעשה נגמר עכשיו. יש משהו חיצוני. יש משהו שעדיין מעכב. אבל זה לא חלק... זה לא חלק מה... קניין. הקניין כבר נגמר. אז היא אשתו עכשיו לכל דבר? היא אשתו לכל דבר ועניין, ובלבד, ובתנאי, שישלים את המאה שקל. אבל, שימו לב, מהרגע שהסכימה לזה, היא בעצם אמרה, אני מסכימה ונגמר, אני לא חוזרת בי. תשלים את התנאי שלך, ויגמר העניין. אבל, זהו, בסדר? זה הכוונת תנאי. כלומר, הקניין נגמר, ועדיין הוא צריך להשלים את התנאי. כן, אבל היא יכולה לרצות לא לקבל. האם היא יכולה לרצות לא לקבל או לא? כבר ראינו שזה תלוי במחלוקת. האם נתינה ועל כוחה שמה נתינה או לא? אבל במובן בסיסי פה, היא לא... כעיקרון היא מקודשת. אבל יש לה אפשרות לבוא לעצור את הכל. היא יכולה לעצור בזה שהיא לא תקבל. אבל מהרגע שהיא תקבל... אבל היא לא תקבל. מה? אבל זה תישאר באמצע. יש שיטות שהיא יכולה, שהיא חייבת לקבל. בחוץ מזה היא תישאר באמצע. כי עכשיו ברגע זה היא מקודשת. כן, כן. הרב אמר לנו ש... אם... זה שהוא אומר במאה דינרים ונותן לה עכשיו, אז אנחנו עומדים בדעתו שעכשיו יקדש אותה כוונה וזה עכשיו, וכל השאר זה חוב. בדיוק. בסדר, אז עומדים בדעתו, מה עומדים בדעתו? לא, גם היא מבינה את זה. וגם היא, והיא מתחצה על הדבר הזה. למה? כי הוא רואה שהוא נותן לה רק שקל. סבבה. הוא אמר לה, אני אתן לך 100 שקל. מתי? הוא לא אמר לה, אני אתן לך עכשיו 100 שקל, קחי, הנה זה 100 שקל. אבל אני אתן לך 100 שקל. זה מה שהיא רצתה, שייתן לה 100 שקל. הרי אני אתן לך 100 שקל, אבל בואי נעשה את הקידושין עכשיו, קחי את השקל הזה, נעשה קידושין. הרי היא רואה שהוא נותן לה סך הכל רק שקל אחד. היא רואה את זה. בסדר, היא רואה, היא לא יודעת מה הולך. לא, אז היא מבינה, היא אומרת בסדר. אתה אומר, אבל אם היא לא מבינה, אז היא לא... היא לא מבינה, כן, אבל אנחנו, זה מה שאנחנו מפרשים את המציאות הזאת כך. יש השלכה לזה שזה לא נגמר עכשיו העניין? שזה כל זמן שהוא לא... כן, השלכה לזה שבינתיים הוא אסור לו לבוא עליה. אה, אסור לו? כן. כי הוא צריך להשלים את התנאי. האמת היא... מה זה? קידושין? זה נראה לי כמו קידושין לחומרה כזה. לא, האמת היא זה... רבותיי, אי אפשר להכין את זה. האמת זה יותר מסובך מזה. כי צריך להיכנס... רק בגלל זה תנאי על מנת אומרת הגמרא. זה על מנה, כן. אז לפי רוב הראשונים, הוא יכול לבוא עליה עכשיו גם. הוא יכול לבוא עליה עכשיו. אבל יכול להיות 10 שנים עכשיו עם ה... כן, אבל יכול להיות שזה יתבטא. מה התוקף? יש לה כתובה, אין לה כתובה. מה הולך פה? לא הבנתי. היא מקודשת, והוא צריך להשלים את התנאי. וכל התשובה יש לי את התנאי, אז גם זה תקבל. מה אנחנו אמינים? אז אחרי השמיטה הכל יש. הוא בא לחוב, לא. אחרי השמיטה זה יהיה בעיה, כי אז הוא צריך לשלם לה, זה לא יעזור. הוא צריך להשלים את התנאי שלו. הוא צריך, הוא חייב להשלים את התנאי שלו. מה לא קמילה? כל התשובה יש לי. הוא כל חוב, הוא צריך להשלים את התנאי שלו. הוא חייב להשלים את התנאי שלו. זה לא... ואם הוא לא ישלים, מה קורה? אז אם הוא לא ישלים, אז יבוא יום נגיד לו, אתה חייב להשלים. אם אתה לא משלים את התנאי שלך, אז אתה לא בסדר. אז אתה רק אומר אם אתה לא בסדר, אבל הוא חייסה כרגיל, כאילו. זה תלוי מה נאמר. זה תוקיע אותו באים. זה תלוי מה נאמר. פשוט סתם חוב ל-30 יום, אחרי זה היא יכולה להגיד, התכוונתי שישן תוך 30 יום, לא שלא התכוון תוך 30 יום, ואז היא יכולה לערער ולבטל.
יש אפשרות לבטל את זה. אבל באופן בסיסי, זה המבנה שהוא מקדש אותה עכשיו, ויש לו חוב, יש לה עליו חוב. זה דברי רבי אלעזר. אומרת הגמרא, זה בקידוש מתחיל. אומרת הגמרא, רגע, זה לא מסתדר, יש לנו ברייתא שמשמע שזה לא מועיל, שאין פה כלום. אז אומרת הגמרא, הברייתא שמשמע מנה שאין פה כלום, זה במקרה שהוא אמר לה, התקדשי לי במנה זה. ואז הוא נתן לה מנה. במקרה שהוא אמר לה מנה זה, מה הכוונה? אחרי שהוא אמר לה מאה, מאה? כן, התקדשי לי במנה זה. אז מה הכוונה מנה זה? מנה זה, זה שאני מצביע עכשיו, עכשיו. אם הוא לא נותן לה את המנה עכשיו, מה קורה? מה אנחנו אומרים? אז לא היו פה מעשה קידושין. מתי יהיה מעשה הקידושין? שהוא יסיים, נותן לה את כל המנה. אבל אם הוא לא סיים לתת לה את כל המנה, אין פה עדיין קידושין. זה הסבר ראשון בגמרא. בא אחר כך רבשי ואומר שאם הוא מונה והולך, כלומר, הוא אומר לה, קחי עוד שקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל, הוא סופר והולך, אז במקרה כזה אנחנו גם אומרים שאין הכוונה לקדש אותה בשקל ונגמר, אלא הכוונה לקדש אותה בכל השקלים. עכשיו שואלים הראשונים, רגע, הגמרא בעצם אמרה לנו, דעה ראשונה, שמקדש במנה ונתן לדינר מקודשת. אחר כך באה הגמרא ואמרה שיש לחלק בין מנה סתם ומנה זו. אחר כך בא רב אשי ואומר שיש לחלק בין מונה והולך ולא מונה והולך. מה היחס בין החלקים השונים של הסוגיה? נחלקו בזה הראשונים. מה היחס בין החלקים השונים של הסוגיה? הראש הבין שרב אשי הוא לא בא לחלוק על החילוק הראשון. דיינו, הגמרא אמרה יש חילוק בין מנה זו לבין מנה סתם. בא רב אשי ואומר דע לך שבנוסף על החילוק הזה בין מנה זו למנה סתם יש גם חילוק בין מונה והולך ולא מונה והולך. ואז יוצא לפי הראש שמנה זו, יש פה קפדה שלתת לו את המנה, עכשיו, מנה סתם ומונה והולך, אותו דבר, אותו דין. יש גם קפדה לתת את המנה, עכשיו, מנה סתם ולא מונה והולך. זה הדין של רבי אלעזר, שהוא נתן את השקל מקודשת, וכל השאר נשאר לחוב. לא הבנתי, ומונה והולך, מה זה הדין? עוד פעם? אם הוא מונה והולך לפי הראש, אוטומטית מונה והולך זה הכוונה, אנחנו רוצים את המאה שקל עכשיו. נו, זה פשוט הגמרא, לא לפי מה שהרב הסביר. אני אמרתי עכשיו לפי שיטת הראש. זה שיטת הראש. הר"ן, בהבנת הרמב״ם והר"ף, הר"ן כתב שלפי הרמב״ם והר"ף זה לא ככה. אלא לפי הרמב״ם, והר"ף, רב אשי חולק על החילוק הראשון. דהיינו, החילוק הראשון אמר ישנו חילוק בין מנה זו לבין מנה סתם. בא רב אשי אומר, לא נכון, זה לא החילוק האמיתי, אלא החילוק הוא בין מונה והולך ולא מונה והולך. להלכה לא קיימנן כתירוצו של רב אשי, אלא כתירוץ הראשון, ונמצא לדינה שיש רק חילוק אחד, בין מנה סתם ובין מנה זו. ובמנה סתם, גם אם הוא מונה והולך, מה יהיה הדין? מקודשת. ובמנה זו, גם אם אינו מונה והולך, מה יהיה הדין? לא מקודשת. זה שיטת הר"ן בהבנת הרמב״ם והר"ף. ישנה שיטה שלישית, זה הבנת הגר"א ברמב״ם והר"ף. עוד מעט נגיד אותה. עכשיו, השולחן ערוך, מה הוא עשה? הוא העתיק את לשון הרמב״ם והר"ף. כשהוא העתיק את הלשון, מה הוא כתב? שמתי יש קפדה? כשהוא אמר, מנה זו ומונה והולך.
זמן אזור ומונה והולך. זה לא הרמב״ם. עכשיו, זה העתק לשון הרמב״ם והארי. עכשיו, חלקת מחוקק גבי שמואל אמרו, רגע, לפי הר"ן, מונה והולך, אני לא צריך... הרמב״ם. אני לא צריך אותו, זה סתם תוספת לשון. העיקר הוא מה? מה הקפדה העיקרית? סתם אזור. מענה זו. מונה והולך זה רק ציור מציאותי של מה שקרה, אבל אין קפדה בדבר. ככה מסביר מחקת מחוקק בית שמואל, למה? כי הם הולכים לפי איזה שיטה? שיטת הר"ן. הגר"א בא ואומר, במחילה מכבוד הר"ן, והבית שמואל מחקת מחוקק שבאים אחריו, זה לא פשט הרמב״ם. אלא כשהרמב״ם אמר מענה זו ומונה והולך, על כוחך שהוא אמר את זה בדווקא. אז איך הוא הבין את הסוגיה? הוא הבין שמה שברב השיבה אמר מונה והולך ולא מונה והולך, זה כאה על מה שכתוב לפני כן. דיינו, התירוץ, החילוק הראשון בא ואומר, יש חילוק במענה זו ובין מענה סתם. ברב השיבה אומר, רגע, גם במענה זו יש חילוק בין מונה והולך ולא מונה והולך. זה אותו מאוד מקל. נכון. ונמצא לפי שיטה זו, שדווקא אם מנה זו ומונה והולך, ישנו, אנחנו אומרים שיש קפדה. אבל אם לא מונה והולך, גם אם אמר לה מנה זו, אנחנו אומרים שאין קפדה לתת עכשיו את המנה. אלא הוא יכול לתת 100 שקל, והמנה זה, הוא יהיה עליו חוב, ויצטרך להביא אותו, אבל יותר מאוחר. לא חייב לתת אותו מיד. זה שיטת הגר"א, ובעצם הוא חולק על הבנת הריף והר"ן והבנת הריף והרמב"ם. אבל איך זה גאוני? בן אדם מקדש במענה זה ונותן שקל, וזהו. ואז מה הכוונה? אז מה הפשט? הפשט הוא שהייתי אומר שהיא לא מקודשת לעולם, כי אמרת מענה זה ואין פה מענה. לא. מי אתה עובד? לא, הפשט הוא שבעצם היא מסכימה להתקדש עכשיו בשקל. ואת המנה הוא חייב לתת לה. הוא אמר מנה זה. נכון, המנה הזה הוא חייב לתת לה. איזה מנה? אין פה מנה, יש פה שקל. לא, יש לו שטר בכיס. הוא מראה את השטר, הוא אומר, אני מקדש אותך, כן? אני מקדש אותך במנה, אני מקדש אותך במנה זה. עכשיו, הוא לוקח מהמנה שקל ונותן לה. אז מה הכוונה? הכוונה, אני אתן לך גם את המנה הזה, יותר. ברוכה, אבל תתקדשי עכשיו בשקל. ואם הוא לא עכשיו ברוכה, אז ברוכה, אולי לתת המנה הזה, אני מבין. כן, אם הוא מביא למנה אחר... לא, זה לא יביא, צריך לתת המנה הזה. אבל בחוב אין דבר כזה, חוב זה חוב, מה? לא, אבל עכשיו, זה לא משנה עכשיו, זה אבל אפשר גם להתחייב על דבר מסוים. למה? אפשר להתחייב על דבר. אם הוא יביא למשהו אחר, אז היא לא תהיה מקודשת, או שתהיה... היא לא תהיה, הוא לא יקיים את התנאי. טוב. אז עכשיו, המרן פסק העתיק את לשון זהו, אז עכשיו, לפי החלקת מחוקק בית שמואל צריך לפרש את זה כפי הר"ן, ולפי הגר"א צריך לפרש את זה כמו שהגר"א מבין את הרמב"ם והריף. מה אני רואה את הגר"א, אני מרגיש שניכרים דברי אמת, כי סך הכל יש פה בעיה ב... בלשון, אבל מה נגיד, יש רן. טוב, שאלה גדולה. טוב, עכשיו, מה הדין? כמובן לכם, הדינים האלה לא כל כך, הלכה למעשה כל כך, כי בדרך כלל מקדשים בטבעת זו ונגמר הסיפור. כן, אף אחד לא מוציא חתיכה מהטבעת ונותן לה, ומשאיר את שאר הטבעת בתור חום. אבל זה מחלוקת, בכל אופן, בפשט הרמב"ם עכשיו, מה הדין? מקידשה במאנה סתם ונמצא חסר דינה. עכשיו, עד עכשיו, על מה דיברנו? דיברנו שהוא קידש אותה במאנה סתם וכמה הוא נתן לה? דינה. אנחנו אומרים שהיא מקודשת בה דינה. מה הדין? כשהוא אמר, אני מקדש אותה ב-100 שקל והוא נתן לה 99 שקל. מה הדין במקרה כזה? מה אתם אומרים? לכאורה? קל וחום. קל וחום, יפה. אלא מה?
בגמרא יש דיון בדבר הזה, בקידושין דף אמצעי. למה יש דיון בגמרא במקום הזה? כי הגמרא אומרת שם הפור זה שונה. למה זה שונה? יכול להיות שזה שונה. כי כשאני נותן לה, אני אומר לה, אני קשת הרבה מה אני נותן לה שקל, אז ברור שכמה אני חייב לה? 99 שקל. היא לא תתבייש להגיד לי, מחר מחרתיים, רגע, לא סיימנו את העסקה, אתה עדיין חייב 99 שקל. אבל אם הוא אומר לה, אני קשת הרבה מאה, ונתן לה 99.5, יש חשש קרוב שמה? שאת החצי שקל, היא לא תעשה בעיות, אבל בי שבאמת היא לא שמחה מהעניין, אלא מה, היא תתבייש, כן, לבוא ולהגיד, נו, תן לי חצי שקל. אז אומרת הגמרא, שזה בעצם מחלוקת, בין תנא קמא ויש אומרים, בברייתא. לפי תנא קמא, אין לה מקודשת, בגלל שחוששת לתבוע אותו, לפי היש אומרים, מקודשת. ממזי? כן, קידושין ממזי. שנייה, למה לפי היש אומרים מקודשת? כי אנחנו אומרים שגם את זה לא מתביישת לתבוע. סתימת דברי השולחן ערוך, השולחן ערוך אמר, אפילו נתן לה רק שקל. מה זה אפילו? משמע כל שכן שהוא נותן לה יותר משקל. לכן, סתימת לשון השולחן ערוך מורה כדברי הרמב"ן, שאנחנו אומרים שגם אם חסר קצת, היא לא מתביישת לתבוע את החסר. הרי מה? ציין לשתי הדעות. הוא כתב שאם חסר קצת, זה מחלוקת. כלומר, אם חסר הרוב, כולם מסכימים שזה בסדר. ברור למה הכוונה. הכוונה לקדש אותה מיד, ולהשאיר את שאר הסכום למילוה. ומקדש בחסר קצת, הרי מה מביא שתי דעות. עד כאן לגבי הדין בקדשה סתם וחסר קצת. עכשיו, מה הדין? הוא בא לקדש אותה במאנה זה. יש לו ככה, יש לו ארנק, 100 שקלים במטבעות, בא לקדש אותה במאנה זה, מתחיל לספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, דק. מגיעים 99, חפש ברנת, חפש, מה קרה? עשר אחד מנחושי. עשר אחד. חסר. אז מה הדין במקרה כזה? אז בפשטות, מה הדין? אומר לה מני זה, ומה קורה? אין פה מני. אז אמרנו בגמרא שזה בעיה. מה הדין במקרה כזה? רש"י אומר, היא יכולה לחזור בו. כלומר, זה לא שאוטומטית היא לא מקודשת, אלא יש לה זכות להגיד מרוצה בזה או לא מרוצה בזה. אבל אם היא שותקת, מה יהיה הדין? זה בסדר. מסכימה לדבר הזה. הרמב"ן והרשב"א אומרים, לא, אוטומטית אין פה קידושין. כשהוא אמר לה מנה זה, ומה קורה? אין מנה. אז היא לא מקודשת בכלל. אוטומטית הכיבושים מתבטלים, ולא צריכים לשאול את פיה בכלל. אין פה מנה, אין פה קידושים. מי אפשר להגיד רש"י? הרמב"ן. הרמב"ן והרמב"ן. השולחן ערוך כתב, שאם הוא אמר לה מנה זו, ונמצא חסר, הרי זו אינה מקודשת. פשטו דבריו כמו מי? כמו רמב"ן. אינה מקודשת, משמע אוטומטית. הרי מה כתב? שיש חולקים. ואומרים שזה תלוי אם היא חוזרת בה או שהיא לא חוזרת בה. דהיינו, יוצא לדברי רש"י. שנייה, אבל לפי הרמב"ן והרמב"ן, הרב אמר שדווקא במקרה שהוא אמר במנה זו,
כן, במאני זה... במאני סתם? לא, במאני סתם זה סיפור אחר לגמרי. כמו שאמרנו מקודם. במאני סתם היא מקודשת, אנחנו אומרים. כן. במאני סתם היא מקודשת. כן, כי היא תתבייש לדבור. היא לא תתבייש. פה אנחנו עוסקים במאני זה. במאני זה, אוטומטית, יש בעיה של... לפי הרמב"ן, הקידושין, אין פה קידושין בכלל. אבל אמרנו שזה תלוי בהסברך לגמרות, לא? זאת אומרת, אם אני אומר במאני סתם, צריך גם שהוא יהיה... אנחנו לא עושים במאני סתם, אנחנו אומרים במאני זו. לא, אם אתה אומר במאני זו, אתה צריך גם במאני זו וגם לספור. וסופר, אין בעיה, במאני זו וסופר. תגיד ככה, זה לא משנה. במאני זו וסופר, לפי הרמב"ן, בעצם מה קורה? אין פה קידושין. אז מה עושים במקרה כזה? מה עושים במקרה כזה? אז במחבר וברמה מוצאים התייחסויות למה עושים במקרה כזה, ושתי ההתייחסויות, גם של המחבר וגם של הרמה, עוררו מחלוקות גדולות. אבל נגיד את ההתייחסויות. המחבר כותב שבמקרה כזה, ואני מסביר עכשיו לפי הגר"א, איך שהגר"א הסביר את המחבר, כי דברי המחבר הם מאוד מאוד לא פשוטים, כי המחבר כתב דבריו לגבי לגבי מנזו והתחיל לספור לה וכל הכסף נמצא ועדיין היא יכולה לעזור בו אבל הגר"א מסביר שזה בלתי אפשרי להסביר את זה לכן הוא מסביר שמדובר במקרה של נמצא מנה חסר אני אסביר עכשיו כמו הגר"א בסדר? לכן אני אסביר כמו הגר"א וגם בית שמואל רואים שזה הכיוון שלהם להסברת השולחן על מה מדובר? דהיינו שוב הוא אמר מנה זו, ונמצא שאין לו פה מנה, רק 99. מה עושים? אומר השולחן ערוך, יגיד לה, אך הדינר החסר הוא עליי למלווה. ואם היא אומרת, כן, בסדר, מקובל עליי, ואני מקודשת. מה המקור שלו? זה ככה הוא הבין את דברי הרמה המובאים, הרמה הלוי. המובאים בטור. אלא שהבית שמואל והגר"א והרבה הקשו על דברי המחבר, שלכאורה הדברים סותרים זה את זה. למה? הרי לפי המחבר, מה קורה במאני זו ויש כאן 99? מה אמרנו? מאני זו ויש כאן 99, הוא פסק כמו הרמב"ן, שמה קורה? שאוטומטית אין פה קידושין. עכשיו אין פה קידושין, אז לא קרה, אין פה כלום עכשיו. עכשיו בא ואומר לה, הדינר החסר היא עליי למלווה. נו אז מה? אז לא קורה כלום, כלום. אז כאילו, אז במה הוא רוצה לקדש אותה עכשיו? אין פה כלום. אז אומרים לפי הרמב"ן זה לא יכול להתחיל הדין הזה. הרמ"א כתב דבר כזה, נכון, אבל הרמ"א הוא סובר שיטה אחרת. הרמ"א הוא סובר כמו רש"י. ולפי שיטת רש"י, מה קורה? ספר 99, מה קורה עכשיו? אנחנו אומרים שמה קורה אם היא שותקת? מקודשת. עכשיו, לפני שהיא תחזור בה, מה הוא אומר? מהר מהר, רגע, מה שחסר יהיה עליי? למלווה. במקרה כזה, אין שום בעיה אם היא רוצה. למה אין שום בעיה אם היא רוצה? באמת היא שותקת. כי בעצם היא שותקת, היא ממשיכה לשתוק, והקידושין כבר חלו, ונגמר הסיפור. לכן אומרים, מה שאמר הרמ"א, הרמ"א הלוי זה טוב. לשיטתו שהוא צורך כמו רש"י, אבל לשיטת המחבר שפסק כמו הרמב"ן, זאת אומרת שאתה קידושין בטלים, אז הוא בא ואומר עכשיו, הדינר האחרון יהיה מלווה, נו, אז מה? למה זה דומה? לאישה שיבוא ויגיד לאיש שיבוא ויגיד לאישה, דינר יהיה עליי למלווה. מה יהיה הדין במקרה כזה? כלום. זה דברי הבית שמואל, הערה גדולה על הסתירה בעצם בתור דברי המחבר. אז מה ההסבר של הגר"א? שיש סתירה, זה ההסבר שלהם? הגר"א אומר שזה טוב לשיטת הרמ"א, זה לא טוב לשיטת הרמ"א, לפי שאתה מחבר זה בעיה. אין לו הסבר בשולחן ערוך, הוא אומר סתירה וזהו. בשולחן ערוך יש פה קושי, יש פה קושי, יש פה כמה קשיים בשולחן ערוך. אבל גם כשמסבירים את כל השולחן ערוך ומסדרים הכל, עדיין זה נשאר קשה. עכשיו, גם הרמ"א, גם ברמ"א יש קושי לשוני וגם קושי בהבנה.
הרי מה כתב? שמה האופציה? להגיד לה, אתה רואה את ה-99 שיש פה? אני מקדש אותה ב-99. והיא שותקת, היא שותקת, היא לא אומר רוצה אני, אלא היא שותקת. המחבר אמר במקרה שהיא אומרת, אני מסכימה, אני מתרצה. אמר המחבר, הוא אמר לה, הדינר יהיה הלוואה, היא מתרצת, אומר המחבר, זה מועיל. כן? אומר הבית שמואל, זה לא מועיל, כי אין פה בכלל, כי אין פה בכלל כסף קידושין. כי מה שניתן זה כבר אור הפרח, כי הקידושין האלה בטלו, ועכשיו אתה לא נתת לה כלום. אז זה לא כלום, גם אם אומרת אני מסכימה, זה כמו שתיתן לה, תגיד לה, אני רוצה לתת לך 100 שקל, היא אומרת אני מסכימה, ולא נתת לה 100 שקל, אז מה קורה? אז היא לא מקודשת. עכשיו, פה הרמ"א אומר משהו אחר. הוא אומר, את רואה את ה-99 האלה שקיבלת, חסר דינה, תעזבי, תעזבי, אני מקדש אותה ב-99. מסכימה או לא מסכימה? עכשיו היא שותקת. היא קיבלה בשתיקה. הוא לא שאל אותה מסכים או לא מסכים, הוא אומר, אני מקדש אותה ב-99. שותקת. הרמ"א הלוי כותב שבמקרה זה זה ספק. מה הספק? ספק בעצם שמה נתחצתה ב-99. ספק בעצם היא לא נתחצתה והיא עדיין רוצה את ה-100. זה הספק. הרי מה כתב? שאם הוא נותן לה, אם הוא אומר לה 99, זה מועיל. אז מלשונו אפשר להבין שהכוונה מועיל לגמרי, אבל הבית שמואל אחרי מחוקק והגרוע אומרים לו, הכוונה זה מועיל להיות ספק. אלא שגם פה החקן מחוקק והבית שמואל שואלים שהדברים האלה זה טוב דווקא לשיטת רש"י. שהרי מה קורה? שימו לב. הוא אמר לה, קחי 99 שקל, קחי 100 שקל. בסוף, אם אני אומר כמו רש"י, אז היא לא חזרה בה, מה קורה? לא חזרה בה. הוא אומר לה, אני רואה שבסוף אין לי זה, תקבלי ב-99. והיא שותקת, מה הדין? אני אומר, נתנו, אמרו, אני מסופק אם היא מסכימה או לא, מה יש לי פה? ספק, קידושין. אבל, אומרים בבית שמואל מחקיית מחוקק, לפי שיטת הרמב"ן, מה קורה? נתן לה 99, חסר דינה, מה קורה? אין פה כלום. עכשיו, מה הוא אומר לה? אני מקדש אותה ב-99. רגע, איפה ה-99 נמצאים עכשיו? אצלה. והכסף הזה אצלה מה הוא? פיקדון. יש לנו כלל שפיקדון, שאם איש נתן פיקדון לאישה והוא אומר לה הרי את מקודשת בכסף שנתתי לך לפיקדון, אם היא שותקת אין פה כלום, כי בעצם מה היא אומרת? הכסף שקיבלתי לפיקדון הוא נשאר לפיקדון, למה שאני אתייחס אליך בכלל? הכסף קיבלתי אותו בית פרות פיקדון. זה הקושייה שלה בשמואל וחגת מחוקק. הם אומרים פה, היות ואין פה, לפי שיטת הרמב"ן שאין פה קידושין, אז נמצא שהוא מקדש אותה בפיקדון, ואם היא שותקת אין פה כלום. זה נקרא שתיקה שלאחר מתן מעות. שתיקה שלאחר מתן מעות פיקדון, לא מועיל. זה מה שטוענים החגת מחוקק והבית שמואל. ואם היא לא שותקת ואומרת כן, אז... אם היא אומרת כן, אין בעיה. כי זה גדול של פיקדון, בקיצור. אם היא אומרת כן, אין בעיה. כי אז, גם אם זה פיקדון, נגיד, איש נתן לאישה פיקדון, בא ואומר לה, את מקודשת את הפיקדון שנתתי לך. אין שום בעיה. היא אומרת כן, אין שום בעיה. למה? כי אז בעצם הרגע שאומרת כן, בעצם הכסף הופך להיות מבעלותו לבעלותה. ברגע הזה. אם כן, יש פה מתן מעות ואמירה, אין שום בעיה. אבל אם היא שותקת, אין פה מתן מעות. כי בעצם היא לא אמרה שהיא מוכנה לקבל את הכסף הזה בתורת קידושין. קידושין, אז אין פה קבלת כסף בכלל. לכן אין פה כלום. זה שתיקה של החרמון שזה לא כלום.
הרב, למה לא לומר שהוא לוקח את הכסף בחזרה? כי הכסף נמצא עכשיו פה לידה. לא, הוא נמצא לידה עכשיו. בסדר, אבל הוא פה לידה, זה לא שהפיקדון נמצא באיזה מקום. זה לא משנה, עכשיו הוא בפיקדון אצלה. אבל אין אומרים שאם הוא יודע ש... אם הוא לוקח בחזרה ונותן לה, אין שאלה. הרי זה שלא. אבל אם הוא לוקח בחזרה ונותן לה, אין שאלה. הבעיה שעכשיו נמצא אצלה. כן, אני יודע. אתה רוצה לדעת שזה עבר בעצם, שזה הופך להיות שלה. אבל זה לא יכול להיות שלה, כי זה עכשיו בפיקדון. אז אם היא מתרצה בפועל, באמירה, אז זה עובר מרשותו, לרשותה. כן, אם לא, אז... אבל אם לא, זה בעצם נשאר ברשותו. כן. אז זה לא כלום. אז... אומר הגאות יד אפרים, זה לא נכון. ההשוואה לא נכונה. כי עד כאן, אמרנו ששתיקה לחמת על מתן פיקדון זה לא כלום. כשמלכתחילה זה ניתן לשם פיקדון. האם נתן לה פיקדון? אחר כך אומר לה פיקדון שתתתי לך, שיהיה לקידושין. אם היא שותקת, מה פירוש הדברים? למה שאני אתייחס אליך? הכסף אצלי בתור פיקדון, אני בכלל לא רוצה להתייחס לדברים שלך. אם היא אומרת, אני מקבלת, אז זה הופך להיות נתנו ואמרנו. אבל אם היא שותקת, אין פה נתן, אין פה נתן. אומר יד אפרים, זה כשזה מלכתחילה ניתן לשם פיקדון. אבל פה מלכתחילה זה ניתן לשם מה? לשם מה זה ניתן מלכתחילה? מה היה פה? קידושין. לשם קידושין. רק מה התברר? שחסר אחד. חסר אחד, אז אין פה קידושין ועובר על פיקדון. אומר בית אפרים במקרה כזה, כשהוא אומר לה, אני מקדש אותך בזה, גם כשהיא שותקת, זה מתחבר לכל הסיפור שהיה לפני כן. ומה הסיפור שהיה לפני כן? קידושין. לשם קידושין. פה אני באמת מסתפק שאם היא מתרצה, לקידושין או לא. זה משאיר את זה בספק לפי שיטה. נכון, זה נשאר בספק. אבל כשהיא בפיקדון גמור והיא שותקת, אני לא מתכוון, אני אפילו לא מסתפק אם זה לשם קידושין או לא. כי הכסף ניתן לה לשם פיקדון. למה בכלל שתתייחס? סוף סוף הכסף ניתן לשם פיקדון. אבל פה מלכתחילה זה ניתן לשם קידושין. אז היא ודאי חייבת להתייחס. אז אם היא לא מתייחסת, אני יכולה פחות, מבחינתנו יש פה ספק. לכן, הדין הזה הוא נכון לא רק לשיטת רש"י, אלא הוא גם נכון לשיטת הרמב"ן. נמצא, שימו לב להלכה, שדברי הרמ"א מוסכמים. כלומר, מה שאמר הרמ"א שיש פתרון לומר, ה-99 אני מקדש אותך בהם, זה יהיה נכון גם לרמב"ן, גם רש"י. אבל הפתרון של המחבר לומר, הפרוטה האחרונה היא תהיה עליי למלווה, זה טוב לשיטת רש"י, אבל לשיטת הרמב"ן זה לא מועיל. שוב, למה? כי במקרה כזה, במה הוא מקדש אותה? לא ב-99 אלא במה? בפרוטה האחרונה שהיא למלווה. ואם זו פרוטה האחרונה למלווה, הרי הוא לא נתן לה כלום. לכן זה לא מועיל לשיטת הרמב"ן. שימו לב, כן? זה חשוב לעשות את ההבחנה הזאת. המחבר אומר שהוא מקדש אותה בעצם במה? בפרוטה האחרונה. עכשיו, אם זה לשיטת רש"י, זה לא בעיה. כי לפי רש"י, כל עוד שלא פקעו הקידושין, אתה אומר, הפרוטה האחרונה מלווה, זה בסדר, זה מתחבר הכל. אבל לפי שיטת הרמב"ן, ה-99 כבר עזנו מן העולם. נמצא שכל מה שיש עכשיו זה אמירה לקדש אותה במלווה. זה לא מועיל. אבל ההצעה של הרמ"א, של הרמ"א, זה לא לעשות את הפרוטה האחרונה למלווה, אלא לקדש אותה במה? ב-99 שקיימים פה. בלי מלווה. בלי מלווה. מקודשת ב-99 שקיימים פה, במה שיש פה. אז זה אומר, אז זה מועיל, כי סוף סוף הכסף נמצא פה בפנינו, ומקבלת אותו עכשיו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.